אז שלום לכולם, אנחנו ממשיכים עם שאלה 4 בפרק כמותי השני של מועד חורף 21. בואו נפצח אותה. אז אם בר תפרה סמיכה מ-5 חתיכות בד, ידוע שחתיכת הבד השנייה גדולה פי 2 הראשונה, והשלישית גדולה פי 2 השנייה וכן הלאה. אז שואלים אותי מה היחס בין גודלה של חתיכת הבד הראשונה לגודל הסמיכה כולה. אוקיי, אז אני יודע שיש לי כאן שאלת יחס. ואני רוצה בעצם להבין את היחס בין חתיכת הבד לבין כל השמיכה. אוקיי? צריך לגלות את היחס בין שני הגדלים האלה, ולכן זה יהיה יחס פשוט. עכשיו אני יכול בעצם לבטא את היחס בין כל אחד מהצורות, באמצעות x'ים, או שאני יכול בעצם להציב מספרים. הרי לא אומרים לי לכמה, מה הגודל של כל חתיכת בד. נגיד שחתיכת הבד הראשונה שווה ל-1, אוקיי? הגודל של חתיכת הבד השנייה היא 2, ואז השלישית היא 4, הרביעית היא 8, ואז 16, 5 חתיכות בד, אוקיי? אז גודל חתיכת הבד הראשונה היא 1, ומה סך כל השמיכה כולה? אם נעשה חיבור זריז, 4 ועוד 16 זה 20, 2 ועוד 8 זה 10, ועוד 1 זה 31, בדיוק כמו תשובה מספר 4.